קודם כל, אני חושב שבתור קפטן יש לי אחריות די גדולה בקבוצה הזו. אותי לימדו לאורך כל השנים במועדון הזה שיש בעיה מסוימת, צריך לבוא ולפתור אותה בתוך המועדון. ואת מה שהיה לי להגיד, אמרתי איפה שצריך. את מה שהיה לי להגיד, אמרתי יניר דודוביץ' בארבע עיניים. הייתה לי שיחה עם ינקלה, הייתה לי שיחה עם אלישה, ואני בדעה שדברים מהסוג הזה צריך לסגור בתוך הקבוצה. טובת המועדון וטובת הקבוצה לדעתי זה מעל כל דבר אחר. האגו שלי וכל הדברים האלו, צריך לשים את כל הדברים בצד, קודם כל עכשיו במחל בחיפה. מבחינתי הסיפור הזה נגמר, ואנחנו מסתכלים קדימה ומחפשים לשפר ולעזור לקבוצה כמה שיותר. זאת אומרת, זה לא ישפיע על הקבוצה, גם אם אתם לא מדברים היום. מאיפה אתה יודע שאנחנו לא מדברים? אני לא חושב שזה כל כך נכון מה שאתה אומר. היחסים שלי עם השחקנים במכבי חיפה מאז ומתמיד היו מעולים. לעולם לא נתתי למשהו לפגוע בחדר הלבשה של הקבוצה שלנו. אתה מכיר אותי טוב וכולכם יודעים שבשבילי החדר הלבשה זה מתכון להצלחה בקבוצה הזו, במיוחד במכבי חיפה. ובמיוחד אני לא אתן שמשהו יפגע במרקם החברתי ומשהו יגרום לקבוצה לראות פחות טוב. דורון, תחליף את המקורות שלך. עוסקים בספורט, אנחנו עוסקים במפעל של אליפות. כל קבוצה בוודאי, אף אחד לא רוצה כבר בשלב הראשון לצאת החוצה. אנחנו לומדים את הקבוצה, אנחנו פחות או יותר יודעים על הפרטים. אני חושב שיש כמה דברים שהם לא יהיו כמו שהיו בשנה שעברה. למשל, מקצועית אנחנו מתמודדים נגד קבוצה שפחות או יותר במצב דומה לשלנו מבחינה פיזית. ליגה שם לא התחילה, את מינסק אני לא מתרץ, כי אני מסתכל אחורנית. מינסק פגשנו אחרי שהם שיחקו 15 מחזורים, שזה יתרון מאוד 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 גדול. בכל מקרה צריך לבוא, ליותר, לעשות מה שצריך. ברור לנו, מפגשים אירופאיים, אנחנו כבר לפני שנתיים באנו והצלחנו את אוקטובה ועברנו את רדבול, ככה שצריך לבוא, להתייחס טוב, להכיר את היריב, אנחנו מכירים אותו, לבוא לגעת, לנצל את היתרון שיש לנו בבית. אני מקווה מאוד שבסיכום שני המשחקים, אנחנו ברור שהיעד שלנו זה לעבור את השלב הראשון ולהסתכל לעבר שלב הבתים, ואנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים כדי שזה יקרה. אנחנו התחלנו את העונה שעברה לאחר ההפסד של האליפות שפגע במורל הקבוצתי הרבה יותר ממה שאנחנו כולנו חשבנו. בהתייצבות שלנו מול אוקטובה, הייתה תוך כדי, איך הייתי אומר, החלמה מהמצב שאליו נקלענו. ולאט לאט ראינו את השינוי בקבוצה, ואני חושב שכשהיינו במחנה האימונים בולגריה, אז ראינו את השינוי. אני לא חושב שזה עניין של רגוע, לא, אני חושב שאלה חיים של קבוצת כדורגל. בקבוצת כדורגל יש מחזוריות. בשנה שעברה היה תהליך כזה, השחקנים מגיעים לברכם. כבר הזכרנו שאנחנו מאוד שמחים שהם מצליחים בקבוצות הכי טובות, בליגות טובות מאוד. מצד שני, עשינו מאמצים להביא אחרים. אני חושב שיש פלוסים ומינוסים. היום אנחנו יכולים לראות, ואמרתי, יאללה, מחנה טוב. יש לנו קבוצה מאוד מאוד צעירה, שזה פלוס. מצד אחד זה יכול להיות מינוס, אבל זה רק עניין של זמן. עד שהם צוברים את הניסיון, הם מביאים תעוזה, הם מביאים עבודה גופנית, מביאים חיים בתוך הקבוצה, כמובן שהשחקנים האחרים, הוותיקים יותר, עוזרים להם. מה זה מוכנים? אתה אף פעם לא יכול להיות מוכן ב-100% בשלב כזה של העונה, שאתה מתאמן רק 3 שבועות, אבל אני חושב שלמשחק הזה זה צריך להספיק. אנחנו נבוא ואנחנו נתקדם תוך כדי, וכולם יעשו מאמץ קבוצתי מאוד מאוד גדול, אנחנו באים הביתה והקהל שלנו ידחוף אותנו. אני מקווה שאנחנו נדע להתגבר ואנחנו נצליח, כמו שהצלחנו בשנה שעברה. אני חושב שכל דבר צריך זמן. הגיעו שחקנים חדשים, אני חושב שלא קל כל כך לחבר את הקבוצה כל פעם מחדש. עזבו אותנו שחקנים מאוד דומיננטיים, מאוד משמעותיים, ולא קל לשחקנים החדשים להתאקלם כל כך מהר. אבל כמו שאני שאמר, אנחנו השחקנים הוותיקים יותר, יש לנו תפקיד די משמעותי פה, לחבר את הקבוצה כמה שיותר מהר, גם בחדר הלבשה, גם מבחינה מקצועית. אני בטוח שעם הזמן אנחנו נלך ונתחבר יותר בקבוצה תיתן ותעשה את מה שהיא צריכה לעשות על המגרש, כי באמת הגיעו שחקנים טובים ומוכשרים, ואני מאמין שגם השנה תהיה לנו קבוצה טובה.
תתחיל עם אלישע. אוקיי, אז קודם אני אענה לך. הדיבורים תמיד היו, אנחנו לא אחראים על דיבורים. אנחנו אמרנו באופן כללי שאם צריך כאן, אז אנחנו נביא אותו. אנחנו עוקבים אחרי הקבוצה, הדברים הם מאוד מאוד דינמיים. אם היה הכל בסדר, אז אנחנו אין שום עניין להחליף אף אחד. אם משהו משתבש ורוצים להחליף כזה או אחר, או לחזק את הקבוצה בעמדה כזו או אחרת, אז אנחנו תמיד עושים את זה ומודיעים בצורה הכי מסודרת. אני מאוד מצטער. קודם כל, פציעות זה חלק מהכדורגל, צריך לדעת איך להתמודד איתם. במכבי חיפה יש סגל שחקנים מספיק טוב ומספיק מוכשר גם למלות את המקום שלי כמו שקרה בשנה שעברה. אני חושב שאתה קצת טועה במה שאתה אומר, דווקא בשנים האחרונות לקראת סוף העונה הצלחתי להציג כדורגל לא רע יחסית. לא, דווקא הגעתי בסדר, באמצע עונה הייתה לי בעיה, אבל בסך הכל, כמו שאמרתי, פציעות זה חלק מהכדורגל, צריך לדעת להתמודד עם זה, אבל עדיין, יש לנו פה מספיק שחקנים טובים שכל אחד יודע לעשות את מה שצריך בזמן הנכון. המשחקים השלב השני והשלישי ישוחקו בקריית אליעזר, אני מקווה שנגיע גם לפלייאוף, הפלייאוף, השאלה כרגע עומדת פתוחה. לגבי המחירים בשעה הזהב, אני ציינתי קודם שכל עליית המחירים נעשתה כתוצאה מ... הרבה סיבות, תוספת משחקים, עליית מחירים וכדומה. את הנושא הזה אנחנו נדסקס, אם יהיה צורך קודם כל, אם לא אז לא, עם אנשי שער הזהב שמחכים לנו בחצי השני של המלון. אבל בסך הכל, לפי העיינות של הקהל, לפי התגובות של הקהל, כמובן שיש כאלה שמעלים שאלות, מעלים ספקות, אבל בסך הכל התגובות הן חיוביות להבנה של הצורך לעליית המחירים. וסתם לצורך השוואה, המחירים שלנו עדיין לא הכי יקרים בארץ ביחס לקבוצות הגדולות.